מהניסיון האישי שלי, כשאני עברתי את ההתמודדות עצבים שלי, הייתי בטוחה שאני עוברת התקף לב. התחושות היו כל כך לא נעימות, שאני הייתי בטוחה שאני הולכת למות. כל החיים שלי עברו לי בווידאו רצוף ומהיר מול העיניים ברמה פסיכית. אני חשבתי שאני באיזושהי מחלה סופנית. היו לי נימולים בידיים, ברגליים, היה לי כאב בחזה, גוש בגרון. הרגשתי שאני לא יכולה לנשום, הרגשתי שכל האדמה רועדת והשמיים סוגרים עליי, ולא ידעתי מה לעשות עם עצמי. פשוט חשבתי שאני הולכת למות, אבל באותו זמן לא מתתי ואמרתי, למה? אז חשוב מאוד להיבדק, הלכתי להיבדק, כי הייתי בטוחה שהתסמינים האלה קודם כל נובעים מאיזשהו עצב אולי בגוף, מאיזושהי בעיה נוירולוגית, ואז גיליתי שהכל תקין. ואני לא ידעתי אם לבכות או לצחוק, כי תכלס כאב לי, ואין תרופה, כי הכל תקין. אז מה עושים? לאחר מכן התווספו לזה עוד ועוד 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 תסמינים שונים. היו לי כאבים בחזה, היה לי מין כובד כזה, מין מועקה, מין גוש בגרון, שהייתי בטוחה שזה קשור ללב. היו לי דפיקות מהירות בלב, דופק, כאילו אני מינימום באולימפיאדה. אז הלכתי לרופא, והרופא אחרי בדיקות מקיפות של הלב אמר לי, את בריאה כמו שור, לכי לאולימפיאדה. ואני במצב מאוד מיואש, ממשיכה לחפש אחר תרופות ולהבין מה בעצם קורה איתי, למה אני נמצאת במצב הזה, מה הבעיה. ואחרי עוד תסמינים ועוד תסמינים ועוד תסמינים, וכל הבדיקות שיצאו תקינות, תסמינים כגון נימולים בפנים, שיתוק בפנים, בחילות מטורפות, כאלה שאכלתם משהו ממש רע, וגם כאבים בבטן, איזושהי תחושת אי נוחות, דברים בסגנון ובדיקות מקיפות וביקורים אצל כל הרופאים. אני כבר מתמחה בשמות של הרופאים ולאיזה התמחות הם שייכים. הבנתי שפיזית אני בריאה, צעירה, והבעיה היא בפנים. מה שאני מנסה להגיד שבעיה נפשית יכולה להגיע ולדפוק בדלת לכל בן אדם. לא משנה מה גילו, לא משנה באיזה מצב, באיזה שלב הוא בחיים, מה הסטטוס שלו, איפה הוא גר, איפה הוא חי, מה המצב הכלכלי שלו. אף אחד לא חסין מזה. וכדאי לטפל בזה לפני שהגוף יבגוד בכם, ולא תוכלו לזוז מהמיטה, לא תוכלו לעשות שום דבר ולהמשיך בשגרה שלכם. זה יהיה מצב ממש ממש קיצוני שקשה יהיה לצאת ממנו לאחר מכן. אז תטפלו בזה כל עוד אתם על הרגליים, תהיו מודעים וקשובים לגוף שלכם, כי זה סופר חשוב. תשמרו על הגוף שלכם, הוא איתכם לנצח נצחים, ואתם חייבים לו הרבה.